מה שאנחנו רואים עכשיו זה סרטוט של שתל של 3.5 מילימטר עובי, ואני רוצה להראות נקודה אחת מתוך רבות, למה זה מאוד מורכב לעשות שתל שהוא גם יהיה איכותי ולאורך זמן יחזיק מעמד. העובי דופן שנשארת אחרי פעולות הקדיחה והכנת הברוץ' הם 0.65 מילימטר לכל צד. סטייה של 0.2 מילימטר, 0.1 מילימטר, שזה שערה אחת או שתיים, תגרום לכך שהשתל יתעייף ויפתח כפרח. במשך 365 יום בשנה, כל דקה מושתלים כ5 שתלים של עדין ברחבי העולם. אנחנו באולם הייצור שמאפשר לנו לייצר מעל 10 מיליון חלקים בשנה באיכות הגבוהה ביותר. לאחר שבדקנו סוגי מכונות שונים, החלטנו להחליף את כל מכונות הייצור למכונות חדשות מדגם סיטיזן L12. כל המכונות מחוברות למערכת ניטור ובקרה וניהול. זה מאפשר אחידות בתוכניות ייצור, אחידות בכלים, תפעול פשוט יותר והחזקת מכונות יעילה יותר. יש לנו פרוטוקולים ייצור קפדניים ביותר שמאפשרים ייצור של 24 שעות ביממה ללא הפסקה ברמת איכות הטובה בעולם. אנחנו נמצאים במחסן כלים המרכזי. המחסן כלים המרכזי מספק 2,500 סוגים שונים של חלקים. לכל מכונה ולכל חלק יש בערך 20 סוגים של כלים שמאבדים אותו בתהליך, ומפה אנחנו מנהלים את כל המלאי. מהמחסן המרכזי, שבו יש את המלאי שאנחנו צריכים לייצור של כל הכלים וכל המחזיקי כלים, אנחנו צריכים להחליף במשך ה-24 שעות ביממה שהמפעל עובד, להחליף כלים ולחדש את המלאים על המכונות עצמם. לצורך זה יש לנו מחסן אוטומטי, שבמחסן הזה כל מפעיל יש לו את טביעת אצבע וקוד, הוא נכנס, לוחץ על הכפתור, מעבבת לו המנורה ששם נמצא החלק שהוא צריך, הוא מושך אותה, זה נפתח באופן אוטומטי, מה שהוא ביקש, המכונה יודעת מי לקח את זה, והוא יכול להכניס את הסכין או את מה שהוא צריך על המכונה. תודה שהייתם איתנו, בפרק הבא נראה את אחד מתהליכי הניקוי של השתלים.